שבע טעויות שאסור לך לעשות אם את רוצה שהיא תאהב בך. אחת, אסור לך להתרכז יותר מדי בגבר. בואי, את מתרכזת בו יותר מדי מוקדם. בשלב הזה את צריכה לדבר עם אחרים, מותר להם לשלוח לך פרחים, מותר להם לחזר אחרייך, מותר להם לצאת איתך. הוא צריך תחרות, שאת נאחזת זה מבהיל אותו. הוא צריך להרגיש שיש תחרות. אם הוא לא מדבר איתך על בלעדיות, אז אין בלעדיות. מה זאת אומרת בלעדיות? הוא צריך לפחות להגיד בלעדיות ולהצהיר ולהסביר. אם אין שיחה על בלעדיות, אין בלעדיות, את יוצאת עם אחרים, יש עוד תחרות, יש מלא גברים שהם בתחרות איתו. הוא צריך להוכיח את עצמו. להתרכז, לשים את כל מה ש... למחוק את האפליקציה. מה קרה? רק נפגשנו, רק יצאנו שני דייטים. אין בלעדיות. אז דבר ראשון, לא להתרכז בגבר אחד. שתיים, את מתייחסת אליו כמו בן זוג מראש. או, גבר צריך חזר, צריך לתת לו מרחב. זה לא יכול להיות, את כותבת לו, את מתייחסת, נותנת לו יחס, כאילו הוא כבר התקבל לעבודה, כאילו הוא כבר בן זוג שלך. לא. הוא עדיין לא בן זוג שלך, הוא עדיין לא כלום, והוא צריך לקבל את המרחב להיות צייד, גברים הם ציידים, הוא צריך לרדוף לך, הוא צריך להרגיש שהוא עושה מאמץ להשיג אותך. את לא כבר בן זוג, יותר מזה זה גם מבהיל אותם. אוקיי. Okay. דבר שלישי, לא לפעול מאנרגיה נידית. כשאת פועלת מאנרגיה נידית, מתקשרת, מה קורה, איפה אתה, לאן הלכת, מי זאת זאת, זאת שהתחברת איתה בפייסבוק, את נהיית נידית, ומהלחץ של הנידיות שלך רודפת אחריו, לוחצת עליו, זה הכי מבריח גברים, וגם מוציא אותך מצר הכוח שלך. אז זה גרוע ביותר, כן? Okay? לא לפעול מאנרגיה נידית. ארבע, לא להיות זאת שיוזמת. פנויה תמיד, תמיד בשבילו, תמיד מוכנה, תמיד available. לא, אני לא יוזמת, הוא צריך לדוב לך, אתה צריכה ליזום חמישה אחוז מהזמן בשלב הזה. חמישה אחוז מהזמן. לא יוזמת, לא רודפת, לא מעניין אותך עם מי הוא נפגש, מה הוא עושה. זה עניינו, אני לא מתעניין בחייו, ואני לא המשטרה שלך, ולא אכפת לי כלום. חמש, את מתנהג אליו כמו שהיית רוצה, שהוא יתנהג אלייך. גברים הם לא כמו נשים. את רוצה מישהו שכל הזמן נשאל אותך מה שלמה, יטפל בך, יתייחס אליו. לא, לא, חמודה, הוא לא צריך את זה. הוא צריך לקבל מרחב להתגעגע ואפשרות. לרדוף אחרייך, זה מה שגברים צריכים. מרחק בשביל להרגיש את התשוקה. לא, את תתנהגי אליו כמו שאת מצפה שיתנהגו אלייך. את תתנהגי אליו כמו שצריך להתנהג לגבר. לא תמיד מתוקה, לא תמיד התאחסות. תקע בעניינים שלך, הוא צריך להיות זה שמחזר אחרייך. שש, אסור לך להיות במיינדסט של חוסר. מיינדשט שחוסר זה אומר, עד שמצאתי אחד כזה מקסים, אני לא רוצה לוותר עליו. אין שם בחורים. הכל מלא בבחורים גרועים. אני לא אמצא אף אחד, אני לא מספיק שווה בשוק, והוא פרס ענק. זה מיינדסט של חוסר, מיינדסט של שפע זה יש מספיק גברים, ואם צריך יש לי סטנדרים גבוהים ואני אוותר עליו, והוא צריך להרגיש את זה, הוא צריך להרגיש שאת מוכנה לוותר עליו. כי זה הדרייב הכי גדול של גברים, לא שלוחצים עליו, לא שמכריחים עליהם, אלא שהם מרגישים שאת מסוגלת לוותר שהוא יכול לאבד אותך. זה מה שמזיז אותם, זה מה שגורם להם להתחייב. ואחרון חביב, אל תחיי באשליות. זה הכי מסוכן. אשליות זה להגיד... אני יודעת שהוא אוהב אותי, אבל קשה לו לבטא את זה. אני יודעת שהוא רוצה לפגוש את אבל הוא נורא עסוק. מספרת ונותנת לו תירוצים. זה נורא מסוכן, כי אתך באשליות, הוא לא מספיק רוצה אותך, ואת לא מפעילה את הסטנדרטים סט שלך, כי את מספרת לעצמך סיפורים. אז בואי, תפס ריאליטי. אם הוא לא עושה את הדברים, את תספרי תירוצים. אם הוא היה רוצה, הוא היה עושה, אז כנראה הוא לא רוצה מספיק. וקחי את ההחלטות הנכונות ותפעילי את הסטנדרטים שלך. אלה שבע הדברים, אם תעשי אותם, הוא יתאה